גם כתוב שבית המקדש זה מדרגה של האדם הראשון קודם לכן. בואו ננסה להסביר את שני האמרות האלו שמופיעות בזוהר, וננסה להבין מה זה אומר לגבינו. מסביר נפש החי שגם האדם הראשון קודם החטא הייתה לו בחירה, עובדה שהוא חטא. אלא מה? לפני שהוא אכל מעץ הדעת, יצר הטוב היה בתוכו ויצר הרע היה מחוץ ממנו. הוא היה קיים, אבל הוא היה מחוץ ממנו. זאת אומרת, האדם לא היה מבולבל. הוא ידע מה השם רוצה ממנו. אם הוא חטא, הוא ידע שהוא עושה לא בסדר. רק הוא אמר, אני לא יכול, אני חלש. אבל הוא ידע שהוא עושה לא בסדר. אומר נפש החיים יותר מזה, שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת בגלל שהוא רצה לעשות את החיים יותר קשים כדי שהוא יקבל יותר שכר מהקדוש ברוך הוא. אז הוא ידע שהוא עושה לא בסדר, אבל הוא רצה לעשות את זה בגלל שהוא חשב שזה בסדר על זה שהוא יקבל שכר יותר גדול, כי הוא יתמודד יותר. ומי שמתיודד מתמודד יותר לפום צער האגרה מקבל שכר יותר גדול. הטעות שלו כמובן הייתה שאתה לא עושה חשבונות שקדוש ברוך הוא אומר לך מפורט מה לעשות. מה קרה ברגע שהוא אכל? פתאום יצר הרע נכנס פנימה. וכשיצר הרע נכנס פנימה, הוא כבר לא אומר לך תעשה עבירה כי אתה חלש, תעשה עבירה כי אתה לא יכול. הוא אומר לך אידיאולוגיה, ואתה כאילו שומע שני יצרים טוב. הרב דסלר קורא לזה האמת והאמת המדומה, האילוז'ן, זה כאילו אמת. ואתה טון, אתה קרוע, כי אתה שומע שני קולות ואתה מבולבל. זה המצב של האדם הראשון אחרי החטא. ולכן ההתמודדות הרבה יותר קשה, כי זה כבר לא התמודדות בין טוב לרע, זה קודם כל להחליט מה הטוב ומה הרע. ואחרי שאני מחליט מה הטוב ומה הרע, עד לעשות את הטוב. והיצר הרע הוא כבר בכוח, הוא אצלי, הוא חלק ממני, הוא לא חיצוני. זה השלב שבו אנחנו נמצאים כל השנה כולה. מה קרה כשהיה בית המקדש? למה אנחנו כל כך מתגעגעים לבית המקדש? מה הוא נותן לאדם? כל פעם שאדם מרגיש שהבלבול גדול, כל פעם שאדם מרגיש שהוא קרוע, שהוא מתמודד, שהוא לא מצליח, הוא בא לבית המקדש. הוא רואה 10 ניסים. ביום כיפור כולם ראו את הזהורית מאדום נהפכת ללבן, שעיר המשתלח, עבודת כהן גדול. רואים קורבן שצריך, איך הרמב"ן אומר, כשהורגים קורבן אתה מרגיש כאילו אתה היית צריך למות, כי אתה לא עושה את התפקיד שלך בעולם. מי שנמצא בבית המקדש, ברור לו הדרך. שם אנחנו, כל מי שהיה פנימה וחושב ומפנים ורואה ומרגיש, אז הוא נמצא באותו רגע שהוא בתוך בית המקדש, הוא נמצא בצורה של בן אדם הראשון לפני החטא. כי הקדושה של בית המקדש יוצרת מציאות שעכשיו רק יצר הטוב מדבר, יצר הרע לא נמצא. בבית המקדש הוא לא נמצא. החוכמה היא לקחת את בית המקדש שאתה נמצא, לקחת אותו לחיים עצמם. לקחת את השלב הזה שאתה מתעלה ולקחת אותו לחיים עצמם. מה קורה ביום כיפור? ביום כיפור כולנו דומים למלאכים. מלאך אין לו יצר הרע. מלאך יודע מה השליחות שלו בעולם, ומה התפקיד שלו, ושכל כולו לקדש שם שמיים, ולהיות שגריר של הקדוש ברוך הוא. בשביל זה הוא נולד בעולם. מה שגורם לנו לבלבול, מה שנותן כוח ליצר הרע, מה שגורם לנו להיקרא כל השנה, זה החומריות.
כי זה שני חלקים שהשם נתן בתוכנו. יש את החלק האלוק הממעל, ויש את הפרא האדם, את הבהמתיות, את החומריות. והמאבק הזה בין שניהם, הוא יוצר את ההתמודדות, הוא יוצר את שתי הכוחות. יום כיפור, לא אוכלים, לא שותים, חמישה עינויים, משאירים את החומריות בצד, 24 שעות של תשובה, ואנחנו כל הזמן אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לדעת את האמת, אנחנו רוצים לחזור להיות כמו האדם הראשון לפני החטא. אנחנו לא רוצים להיות מבולבלים. הנה, עזבנו את החומריות. זה הקשר בין יום כיפור לבית המקדש. זה הסיבה, רבותיי, למה אנחנו פה הערב. אנחנו פה הערב להבין מה חסר לנו עוד. איך היינו נראים אם היה בית מקדש? איך היינו נראים אם היה עבודת כהן גדול? אם היה שעיר המשתלח? ולהבין מה התפקיד שלנו. הקדוש ברוך הוא רוצה שנגיע עכשיו למדרגה הזאת גם כשאין בית מקדש. וזה דורש הכנה, ולכן באנו פה להתכונן. יום כיפור זה לא רק מניין עבירות, זה לא רק מניין מצוות, אלא זו שאלה, אתה מבולבל או לא מבולבל? אתה יודע את הדרך, אתה יודע את השליחות, אתה יודע למה אתה נוצרת בעולם, למה השם ברא אותך, או שאתה לא יודע. אם אתה במדרגה של האדם הראשון לפני החטא, אתה יודע. אפילו החטא שהוא עשה, הוא עשה אותו בשביל שם שמיים. אבל היה ברור לו שכל מה שהוא עושה זה 100% בשם שמיים. המטרה של הישיבה היא בעצם להיות, כמו שדיברנו קודם, בית מקדש קטן. אדם מתנתק מהכל, והוא יכול להצליח אם הוא מתנתק מהכל, והוא נכנס לישיבה כדי לתקן את חטא האדם הראשון. כדי שעוד ועוד דברים יהיו ברורים לו. יהיה ברור לו התפקיד שלו בחיים. יהיה ברור לו מה הוא נותן לכלל ישראל. יהיה ברור לו איזה משפחה הוא מקים, איזה ילדים הוא מחנך. בכל שאלה שהוא שואל את עצמו, השאלה מה השם רוצה ממך צריכה להיות אוטומטית השאלה שהוא שואל לפני כל החלטה. לכן ישיבה היא בעצם גם כן תיקון של חטא אדם הראשון. וזה לא קורה ביום אחד. ביום כיפור יש מעלה, זה החוק עולם. לכן כתוב שיום כיפור הוא חוקה. מה זה חוקה? דבר שלא מבינים. מה לא מבינים? מה לא מבינים ביום כיפור? אלא ההסבר הוא שיום כיפור יכול ליצור מציאות. התשובה, אם היא תשובה מאהבה, יוצרת מציאות, שגם אם היו לך חטאים עד עכשיו, היית מבולבל, והיה לך בפנים טומאה, והיה לך בפנים יצר הרע, והיה לך בפנים חטאים, אתה יכול שכל זה כבר לא ישפיע עליך. זה לא קיים בשום דבר אחר בעולם. כל הסכם שאדם עושה, כל חוזה שאדם עושה, זה הכל לעתיד, אבל אי אפשר לעשות הסכם לעבר. אין קידושין לעבר, אין הסכם לעבר. כל הפסיכולוגיה מבוססת על זה שכל מה שעברת משפיע עליך. אבל הקדוש ברוך הוא נתן חוק ביום הזה של יום כיפור. שאדם שעושה תשובה, אז הוא לא מושפע מהעבר. והוא יכול להגיע לאותה מדרגה של האדם הראשון לפני החטא. וליישר דרך, ולהבין. אבל בתנאי שהוא באמת רוצה את זה. שזה לא רק מילים, אלא זה שאיפת אמת. המאירי אומר, הגמרא ביומא אומרת, יש דברים שתשובה מכפרת. יש דברים שצריך תשובה ביום כיפור. יש דברים שצריך חס ושלום, על דברים שיש מיטת בית דין, צריך גם איסורים.
אומר המאירי רבותיי, שלא נשלה את עצמנו. אומר המאירי על הגמרא הזו ביום הפיבב, מה שעושה את כל העסק זה רק תשובה. יום כיפור, ייסורים, זה כדי שזה יעיץ את התשובה. היום כיפור מכניס אותך לאווירה, לקדושה, לקרבה, שיותר תרצה לעשות תשובה עמוקה. אבל מה שמחפר זה תשובה. הדברים האחרים גורמים שהתשובה תהיה עמוקה יותר. וכמו שדיברנו בשיחה, בחוץ לארץ אפשר להגיע לעד השם אלוקיך, בארץ ישראל אפשר להגיע לאל השם אלוקיך. כי ארץ ישראל הקדושה גורמת לתשובה להיות עמוקה יותר. אז שאף אחד לא יחשוב שעצם זה שהוא נכנס ליום כיפור זה כבר בסדר. יום כיפור יעשה את העבודה. העבודה היא תשובה. ותשובה פירושו שאנחנו מודיעים לקדוש ברוך הוא שאנחנו כולנו רוצים להיות במדרגה של האדם הראשון לפני החטא. כל הזמן, כל החיים, לא רוצים להיות מבולבלים. רוצים דביקות, רוצים דרך, רוצים שמיכות בחיים, רוצים ערכיות, רוצים להיות 24 שעות שגרים של הקדוש ברוך הוא. לקדש שם שמיים. לכן יום כיפור הוא במדרגה של האדם לפני החטא, כי אין חומריות, והאדם ביום הזה, אם הוא באמת רוצה, וכמו שאמרנו קודם, שהקדוש ברוך הוא רואה ביום הזה, הוא מקבל כלים חדשים. הוא יכול באמת לקבל דרך חדשה בחיים. לכן היום הזה הוא כל כך חשוב, כל דקה ודקה, שלא מחמיץ אותו, שלא נפספס אותו. לכן אנחנו עושים פה ערב שלם של הכנה, כדי שנהיה מוכנים לקדושה הענקית הזאת. כדי שבאמת נוכל להיות, להתרומם, להיות במדרגה, לפחות בחלק מהדברים, של פתאום אנחנו נהפכים להיות בחלק מהדברים לפני החטא. ברור לנו. זה מטרתה של ישיבה, זה מטרתו של יום כיפור, וזה מטרתו של עבודת הכהן הגדול. והסיבה שאנחנו במוסף קוראים את עבודת כהן גדול זה לא רק לזכור נוסטלגיה, זה לא רק להגיד לו היה, אלא כדי שאנחנו רבותיי באותן דקות שקוראים את עבודת הכהן הגדול נרגיש כאילו אנחנו שם. אם היינו שם, אז היינו במדרגה של אדם הראשון לפני החטא, היינו רואים את כל מה שקיים בבית מקדש, אז היינו נמצאים במדרגה של אדם הראשון לפני החטא. זו הסיבה למה גם במלכויות אנחנו קוראים את מתן תורה, שופרו של משיח. מה אנשים הרגישו במתן תורה? נעשה ונשמע. נעשה ונשמע, אומר הרב קוק, הפשטו, ברור לנו שזה אמת, אנחנו לא צריכים שום הסברים. אנחנו במדרגה של, כתוב בפירוש, שבמתן תורה בני ישראל היו כולם במדרגה של אדם הראשון לפני החטא. לכן הם אמרו נעשה ונשמע, ואנחנו קוראים את זה כדי שאנחנו נחווה את אותה הרגשה שהם הרגישו. תארו לכם כשיש אותו ראש המשיח, לא רק נוכל להגיע להר הזיתים, נגיע להר הבית. תארו לכם מה האדם ירגיש. אני זוכר שהייתי ילד, בפעם ראשונה שנתנו ללכת לכותל בששת הימים. איזה דביקות, איזה הרגשה, אתה הולך אלפי אנשים, ברגע שרואים את הר הבית, כולם משתחווים ומנסקים. איזה התעוררות. תארו לכם, זה היה בשבילי כילד סמל. מה יהיה בבית המקדש? איזה מרגש שלפני החטא. אנחנו צריכים להודיע לקדוש ברוך הוא, ועל זה לכוון, ועל זה לחשוב, שאנחנו לא רוצים להיות מבולבלים. ואנחנו רוצים שיצר הרע יהיה בחוץ, ויצר הטוב יהיה בפנים. אבל זה לא בא אוטומטי, זה בא על ידי הרבה ברור, על ידי הרבה עבודה, על ידי הרבה סייעתא דשמיא, והרבה על ידי תפילה. וכמו שאומר המביט, שהסיבה שתפילה מתקבלת, כי אדם נמצא בדרגה אחרת.
וכשהוא נמצא בדרגה אחרת, אז מגיע לו דברים אחרים. ויהי רצון שנזכה כל אחד ואחד בישיבה כישיבה ביחד. ברכנו, אבינו, כולנו כאחד. באמת להיות במדרגה הזאת של אדם הראשון לפני החטא, יש לנו פחות מ-24 שעות, רבותיי. שנהיה במדרגה הזאת של אדם הראשון לפני החטא, שברור לנו כל רגע מהחיים מה התפקיד שלנו ולמה השם ברא אותנו ומה אנחנו צריכים לתקן בעולם, כי העולם היה חסר לפני שנבראנו ובאנו פה למשימה, לתפקיד. ועל ידי זה שנהיה במדרגה של אדם הראשון לפני החטא, אז אנחנו נזכה באמת לשמוע שופרו של משיח ולהיחתם כולנו, כולנו, כבודדים וכציבור בספרם של צדיקים.